ערב טוב, יום שלישי, 9 בערב. האמת שקצת נמאס לי לומר כמה קשה המצב וכמה אנחנו כל הזמן שומעים כל מיני שמועות שלא היינו רוצים לשמוע אותם, והחדשות ככה מבצבצות בכל מיני דברים שככה עושים לנו קשה על הלב. אבל אני חייבת לומר שהרגע הזה, 9 בערב, שאנחנו נפגשים פה ביחד כולנו, עושה לי משהו אחר, עושה לי ככה את הפינה לרגע השקטה שלנו, שאנחנו יכולים לשבת ואולי אפילו קצת, בכמה דקות, לעשות את מה שאנחנו צריכים ביומיום שלנו, המשימה הלאומית שלנו בנושא של הפרעת קשב. אז בשורות מאוד מאוד גדולות יש לי היום, שביטוח לאומי הכיר בזכאות של נושא ADHD לטובת קצבת נכות לילדים עד גיל 18 מגיל 91 יום. זה לא שאני עכשיו באה ואני אומרת, בואו כולנו נלך ונבקש את הקצבה הזאת, כי בסוף ייקחו מאיתנו את זה. אבל אני חושבת שמגיע שאפו ענק לכם ולנו על העשייה ועל הדחיפה והעלאת המודעות לנושא של הפרעת קשב. ביום שלישי הבא תהיה פה דוקטור מרים פסקין, שהיא בעצם פסיכיאטרית ילדים ונוער ומבוגרים, שישבה, הייתה חלק מהוועדה, והיא תסביר מה זה החוזר, מה זה אומר הזכאות הזאת, ואנחנו ביחד נשאל אותה את כל השאלות, על מנת שיהיה ברור לנו איך באמת באמת אפשר אה, יהיה ליהנות מקצבה, ומי יכול ליהנות מקצבה, ומי שלא יכול, הוא לא יגיש כדי לא לייצר עומס. אני אגיד את זה עכשיו, אני אגיד את זה גם בשבוע הבא. יש לנו פה קהילה, והיא קהילה חזקה וטובה, ואנחנו צריכים לדאוג לכולם. אז המפגש היום מוקלט, סיגל שלנו המדהימה הסכימה לבוא ולהיות חלק, והמפגש הוקלט ויעלה ליוטיוב העמותה. אנחנו לא ניתן מצגות, אני כבר אומרת את זה, אין צורך, אין צורך במצגות. מי שרוצה, הוא יקבל את זה או דרך, בשמע, דרך הספוטיפיי, ואם הוא ירצה לראות את זה שוב, אז זה יהיה ביוטיוב. ורק יש לי בקשה, מי שלא רוצה שפניו יתנוססו ברחבי הרשת, אז שיקבל את המצלמה ויהיה איתנו. המפגש כמו תמיד יהיה במשך כ-40 דקות של הרצאה של סיגל. אתם לא תפריעו בשאלות. אם יש לכם ממש שאלה כזה על קצה, תכתבו אותה בצ'אט, או תכתבו אותה על פתק למי שעדיין כותב פתקים כמוני, אני נורא אוהבת את זה. הנה, אמיתי אמיתי, יש לי עיפרון וזה, ואני כל הזמן כותבת. ולאחר מכן, לאחר שנסיים את ההרצאה וכולם יקשיבו לה ויהיה את זה יהיה flow, זה יהיה ברצף וזה יהיה טוב, אנחנו מבטיחה לכם שכולם יקבלו תשובה לכל השאלות שלכם. לצד בצ'אט עצמו כבר מיכל שלנו, שמלווה אותנו, המדהימה, מיכל המדהימה שלנו, שמלווה אותנו עם המון סבלנות ועם המון רצון. הנה, יש לכם גם לבבות אפילו. היא תשים לכם כישורים לכל מה שיש לנו בשבילכם בעמותה, כי בעצם יצרנו עבורכם פלטפורמות דיגיטליות מסוגים שונים, כדי שלכל אחד יהיה נכון, מה שנכון לכל אחד, הרי אתם יודעים, זה כל כך אינדיבידואלי, ולכן זה מפייסבוק, אינסטגרם, טיק טוק, קהילות פייסבוק, קהילת חינוך, ADHDIL, לכולם, ועוד ועוד, אני אחזור על זה בהמשך, אבל באמת קחו חלק, תהיו, ככל שאתם יודעים יותר, כך קל לכם להתמודד יותר. ידע זה באמת כוח, זה לא קלישאה. ואנחנו בימים כאלה רק נאחל שנדע ימים טובים אלה, שהמדינה שלנו תחזור קצת תשקוט מה שנקרא, ושהחטופים שלנו יחזרו בשלום. ואני רוצה לראות באמת מדינה שמחה יותר. וככה אנחנו נתחיל בתקווה, בבקשה, בתפילה, לימים טובים ושקטים יותר. אז סיגל, ערב טוב, מה שלומך? ערב טוב, בסדר גמור, שמחה להיות כאן. אנחנו תמיד שמחים לארח אותך. אני גם אמרתי לסיגל שכל פעם שהיא איתנו אני מרגישה כאילו שהלב שלי עובר מין סוג של מסאז' כזה, עיסוי, ש, שנקבל הרבה אנרגיות וכוחות, והנה אנחנו פה איתך שוב, והפעם בנושא אחר, אבל כמו תמיד, בדרך שלך. אז תודה רבה, הבמה היא כולה שלך. ערב טוב, שיהיה לנו בהצלחה. תודה איריס, תודה רבה. אני רואה שיש ספוטיפיי עליי ועלייך, ואם זה נכון, ספוטלייט כזה, זה לא ספוטיפיי. ואם זה הנה, זה יסתדר. נכון,
אז לא, זה מצוין, אבל זה אומר שאנשים יכולים לפתוח מצלמות בלי שהם יראו. נכון או לא? נכון. טוב, יש לי פה כמה תמונות שיעזרו לי מאוד אוקיי. להתחבר. בסדר, אז ערב טוב לכם, ובאמת זו הזדמנות לברך את העמותה היקרה הזאת שפועלת בשביל כל מיני דברים טובים. מה שאני הייתי רוצה להביא היום בהקשר של אתגרי קשב, אתגרים ניהוליים, זה בעצם לחשוב יחד איתכם על איך עצם העבודה שנדרשת מאנשים שהם מאותגרי קשב או מאותגרים ניהולית, עצם העבודה, עצם התהליך, עצם המסע, בעצם נותנת לנו איזשהו ערך מוסף, שהייתי מגדירה אותו כערך מוסף שקשור בהתפתחות אישית, שקשור בבחירה, ולשם אני רוצה לכוון. אני מרפאה בעיסוק המון שנים, כבר מ-85, ואני רואה פה אפילו מישהי שגמרה ללמוד איתי לפני 40 שנה. וחוץ מזה, בטיול הגדול של אחרי הלימודים, למדתי לעשות מדיטציה, אז בעצם הריפוי בעיסוק והמדיטציה הולכים אצלי ביחד בהיסטוריה ההתפתחותית שלי, ואני רוצה לשתף אתכם באיפה שזה פוגש אותי היום. בתוך הריפוי בעיסוק עבדתי רוב השנים בעבודה עם ילדים, עבודה התפתחותית עם ילדים, וזכות מיוחדת בשבילי בעשר השנים האחרונות ללמד מיינדפולנס בבית ספר לריפוי בעיסוק באוניברסיטה העברית, שזה מבחינתי איזושהי סגירה ככה של מעגלים, או לא יודעת אם סגירה, אבל חיבור של מעגלים שאני מאוד שמחה על הזכות לעשות אותם. חוץ מוויסות חושי שבגללו בכלל הלכתי ללמוד ריפוי בעיסוק, לפני יותר מעשור פגשתי את התפקודים הניהוליים, את כל הנושא של הוויסות הקשבי, דרך קוגפן ועוד כל מיני כיוונים אחרים, אבל זה גם הזדמנות להגיד, לעשות מקום לפעולה המופלאה שפרופסור עדינה מאיר וכל הצוות של קוגפן עושים, כדי להביא לנו עוד ידע והרבה מאוד אינטגרציה והרבה מאוד עומק בהתייחסות לקשיים ניהוליים. אז כל זה פתיח, ואני רוצה להגיד שאם התרשמתם מזה שאני מרפאה בעיסוק ומתרגלת כבר 40 שנה, אז שלא יהיו אי הבנות. כשחותכים אותי בכביש אני מאוד כועסת, אני נכנסת לחרדות קיומיות. אני חושבת שבעצם הדבר המרכזי שהייתי רוצה להביא כאן זה את האפשרות להחלים יותר מהר, זה את האפשרות ליפול לבור קצת פחות, ולהרגיש איזו מחויבות עמוקה להיות בקשר עם מה שחשוב. המקום ההישרדותי הוא מקום שזמין לכולנו, אנחנו גם מכוותים מוחית להישרדות, ואני חושבת שגם העבודה של המודעות שאנחנו עושות דרך העבודה שלנו, העבודה המקצועית שלנו, וגם מה שתכף נראה במיינדפולנס, תומכים באפשרות שלנו לבחור. ושם הייתי רוצה שניפגש היום. אני אפתח מצגת, וזה ייקח רגע עד שנתארגן עליה. יופי. רואים? איריס, אני רואה אותך. תסמני לי אם רואים את המצגת. יופי. בהחלט. כן. כן, אוקיי. רואים מצוין. הייתי רוצה לראות קצת יותר פנים שלכם. או, מצוין. עוד רגע אחד. אוקיי, אז אנחנו מתחילים, ואיך שבחרתי לקרוא למפגש שלנו הערב, זה אתגרים בתפקודים ניהוליים, גם כהזדמנות, לא לייפות את זה, זה קשה, אבל זה גם הזדמנות למסע ההתפתחות האישי שלנו.
רגע, עכשיו זה לא זז, שניונת. מיכל, את זוכרת מה עשינו קודם כדי להעביר שקופיות? כן, ואנטר. כן, זה משום מה לא מגיב. או שהחיצים הפוכים. גם לא מגיב. רגע, אני אעשה סטופ שייר ואני אכנס שוב. עוד רגע אחד. אוקיי, זה לא קורה. מה יכול להיות? תכף נראה. אוקיי, אתם רואים בזמן אמת איך אני אמורה להיות עכשיו בנוכחות, להרגיש את הלב דופק. אולי תציב ותעלי שוב. כן, או זה מה שתשימי שניסיתי. מצב עריכה אולי, כי יש את העיגול הירוק הזה, נראה שהוא בעריכה או משהו. העיגול כן, הזה, העיגול הזה. כן. כן. בואו נראה. אבל תראו איזה מצגת יפה היא, איזה צבע שקט ומרגיע. ואת את עכשיו באנוטייט. מה אני עכשיו? באנוטייט. רגע. את רוצה להעביר אלינו ושאנחנו נעלה לך? רעיון ממש מעולה. יאללה. יאללה. אז בואו, אני חושבת לכי בה. אני אעשה את זה בטלפון, איריס, בסדר? יש לי את אין זה. בעיה. בטח. זו הזדמנות טובה למי שבינתיים מחכה בסבלנות להביא כלי כתיבה, בסדר? כי אני ארצה תוך כדי לכוון אתכם קצת להתבוננות, אז שיהיה לכם ממה לכתוב. לכל מי שנכנס עכשיו, אז אנחנו פה בכמה דקות שאנחנו מתחילים. איריס, לאיזה כתובת אני מעבירה לך? תפתחי את זה לוואטסאפ שדיברת איתי. לוואטסאפ, מצוין. כן, כן. בסדר גמור. כל הכבוד למי שמנצלת את הזמן, מקפלת כביסה, מסדרת את הבית. אני גאה בכם על היכולות האלה. באמת, אני רואה את זה ואני אומרת, שאפו. כן, אנחנו איתכם. זה אמור להיות אצלך. כן, כן, זה אצלי, מיד זה מטופל אפילו. Go for it. אז באמת, לא, לא, אל תפסיקי לקפל כביסה, בגלל שאני אמרתי. אבל באמת, כל הכבוד. אה, השבוע, עד שזה יעלה, אז אני אגיד לכם שהשבוע נפגשתי עם מישהי שנמצאת במפגשי הזום. אני רואה עוד אחת. וואו, אתן טובות, שתיכן. פגשה אותי ברחוב מישהי, והיא אמרה לי, אוי, אני מכירה, מה העניינים? מה שלומך? אז אני מראש מתנצלת. מי שפוגש אותי ברחוב בכל מיני מקומות, אה, רגע, אנחנו מנסים פה לסדר רגע. אז אני לא תמיד רואה אתכם. אתן רואות אותי, אני פחות רואה אתכם. אוקיי, אז היא אומרת, מיכל אומרת שקשה מאוד, כי את לא נותנת אפשרות לשתף בקנווה, אז תנסי עוד פעם להעלות את זה, ותעלי את זה במצב עריכה, ואז אנחנו נסתר את זה. אז אני מראש מתנצלת, את חלקכם אני כן כבר זוכרת, אבל לא את כולם. ועד שזה המצגת תעלה, אני רוצה להגיד לכם בהזדמנות זאת שקורס מפתחות לחיים שלנו, הקורס הדיגיטלי ללימוד תיאוריה, יצא לדרך. אז זה הזמן. הנה, זה קורה, זה קורה. רגע, ואחר כך אני אספר לכם על זה. לא, זה לא קורה. זה לא קורה. אוקיי,
אז זה מה שיש כנראה, אלא אם כן יגיע איזה גאון, גאונת מחשבים ויגידו לנו מה לעשות. זה עבד קודם, אין לי מושג למה זה לא עובד. אה, רגע, תתני לי גישה, נראה לך שאני יודעת איך לתת לך גישה. כנסי לקובץ, הנה אני מבקשת, את תקבלי הודעה אלקטרונית, את תקבלי הודעה במייל, ואם כן אני אעשה את זה. קיבלת הודעה? קיבלתי ואישרתי. יופי. אז עכשיו אני יכולה לדעתי, שנייה אחת, סליחה, סליחה. זה עכשיו הכניסה שלך או שלי, איריס? שלך, לי הוא לא נותן משום מה, רגע. כי אז אני הנה, אעשה. רגע. אני מסתדרת, אתם לא תאמינו, אני בן אדם שלא חושב שהוא טכנולוג, אבל נראה לי שהסתדרתי עם זה. אז אני סוגרת את השאר שלי. תראי בבקשה את השיר שלך, ואני אפתח את השיר שלי, אוקיי. אוקיי? ואת תגידי לי מתי להעביר, בסדר? אוקיי, here you go. החוסר טכנולוגיה שלי, זה כן עובד לפעמים. אוקיי, אז אפשר להעביר אחד. כן. אוקיי, אז ג'ון קבט-זין, זה שהביא לעולם המערבי את הפרוטוקול של המיינדפולנס, והוא קרא לזה באופן מכוון תרגול מוחי, אימון מוחי חילוני, התייחס לאמירה, אני חושבת, המאוד משמעותית והמאוד בסיסית, שתשומת לב זה משאב. מה זה אומר שזה משאב? שיש מאיתנו שנולדים עם יותר יכולת, יש כאלה שנולדים עם פחות, אבל כל אחד ביחס לעצמו יכול לטפח את מידת תשומת הלב שעומדת לרשותו. ואנחנו יודעים את זה בתקופה שלנו, בדור שלנו, כולם נלחמים על תשומת הלב שלנו, לפעמים בצורות מאוד בוטות, ו... ואנחנו רוצים לבדוק את האפשרות בעצם לחזור לאיזושהי חוויה של אוטונומיה ושל ניהול המשאב הזה של תשומת הלב, כמו גם טיפוח שלו. בריפוי בעיסוק אנחנו מבקשים דרך ידע, דרך הבנה לאן הולכת תשומת הלב שלנו, דרך מודעות לאן הולכת תשומת הלב שלנו, לתמוך בדבר הזה. זאת אומרת, אם אני עם פרופיל פיזיולוגי מסוים, נגיד מבחינה חושית, שגורם לזה כשיש הרבה רעש או כשיש הרבה מראות, תשומת הלב שלי מאוד מפוזרת. מרפאה בעיסוק תעזור לי להבין את הפרופיל החושי שלי, והיא תגיד לי, תשמעי, אם את רוצה לנהל שיחה משמעותית, עדיף שלא תעשי את זה בקניון. אמ, אותו דבר לגבי קשב. ככל שאני יותר מודעת לייחודיות הפיזיולוגית שלי, ואני יותר גם מבינה מבחינה פיזיולוגית מה קורה שם, וגם יותר מודעת לזה בזמן אמת, אני אוכל להשתמש בתשומת הלב שלי באופן שהוא יותר מועיל ויותר מכוון לאיפה שאני רוצה להיות ולאן שאני רוצה להגיע. אמ, כתבתי כאן לפי אדם מסוג סביבה, זאת אומרת חלק ממה שאנחנו עושות בריפוי בעיסוק, ואני מתארת לי שיש פה הרבה מרפאות בעיסוק, אז בעצם מה שאנחנו רוצים זה לדעת, גם מבחינת ידע, גם מבחינת מודעות, מה באפיונים האישיים שלי כאדם משפיע על תשומת הלב שלי, מה בסוג העיסוק, זאת אומרת, האם כשאני מקפלת כביסה זה מקל עליי להיות בתשומת לב, זה מקשה עליי להיות בתשומת לב, ואיזה סוג סביבות תומכות ביכולת שלי להיות בתשומת לב כמו שהייתי רוצה שהיא תהיה. למשל, שוב כאמור, אני ממש זוכרת את זה, עבדתי בארצות הברית לפני הרבה שנים, והייתי צריכה לעשות את המבחן לארגון האמריקאי, וכמו ילדה טובה הלכתי לשבת בספרייה של האוניברסיטה שם כדי שאני אוכל ללמוד,
לא היה לי אז הרבה מודעות לאיזה סביבה מועילה בשבילי, זה לא עזר לי בכלל לשבת שם בספרייה. מצאתי את עצמי בסוף יושבת בפיצריה של האוניברסיטה. זאת הייתה הסביבה שהכי תמכה באפשרות שלי מדי פעם להרים את הראש ולחזור למחברת, להרים את הראש ולחזור למחברת. אז ככל שאנחנו יותר יודעים ומבינים מה הצרכים שלנו מבחינת הפרופיל האישי, מבחינת המשימה שאנחנו עוסקים בה, מבחינת הסביבה, יש לנו אפשרות להשתמש ביותר מתשומת הלב שלנו. ובמיינדפולנס אנחנו ממש מתייחסים ישירות לתשומת לב כמשאב שעליו אנחנו עובדים, ואנחנו היום גם נתרגל את זה וגם נבין את זה קצת יותר. מה הכוונה? אני באופן מכוון בוחרת למשל שתשומת הלב שלי תהיה בנשימה שלי, תשומת הלב נודדת, כי זה חלק מהטבע שלה. אני מזהה שהיא נודדת, ואני מחזירה אותה לנשימה. מאוד בסיסי, מאוד פשוט, ובכלל לא קל. דברים פשוטים זה לא דברים שקלים לנו בהכרח. אז איריס, אם את יכולה לעבור. ומה שרציתי שתכתבו כאן, ומי שמוכנה ורוצה גם בצ'אט, למה אני פה הערב? למה באתן הנה? אני רואה בעיקר נשים, אבל למה אני כאן? מה הביא אותי לכאן? ובתשובה הכי ספונטנית שאתם יכולות להעלות בדעתכם. לרשום קצת לעצמכם, קצת לצ'אט, ואחר כך אנחנו נחלוק את זה. ככל שתהיו יותר אקטיביות, אז יש סיכוי שתפיקו מהמפגש שלנו יותר. אבל כל אחד כמובן מה שמתאים לה. אנחנו אחר כך, איריס תעזור לי ונקריא את מה שכותבים בצ'אט. אוקיי, השאלה השנייה שאני מזמינה אתכם לשאול את עצמכם. רגע, כבר יש לך אנשים שמגיבים, אז אני רוצה להקריא, לקבל כלים לתפקוד טוב יותר, ללמוד כלים נוספים, לשפר את יכולותיי ואת הקשב הפנימי שלי, בשביל לחמול לעצמי. כשאני רואה את השם שלך, זו ערובה להנאה שלי מההרצאה. הילה, את מהממת, אני מרגישה אותו דבר, אמרתי, בלב. אה, לרכוש ידע מקצועי, לקבל עוד זוויות ראייה לגבי קשיים של מטופלים. אני כאן כדי להכיר וללמוד דברים חדשים, כי אני מותשת מעצמי, נואשת לכלים נוספים, כדי ללמוד ממך, ותמיד כיף לשמוע את סיגל, לקבל ידע על החיים שלי. תוצאה, יש פה גם גברים. אצלנו בקהילה יש גם וגם. כל דבר שיכול לעודד אותי להצליח בצורה טובה ביותר יותר בחיים. נהדר. השאלה הבאה, תודה. השאלה הבאה היא למה כדאי לי לעצור? שוב, תראו אם אתם יכולים לענות בהכי שלוף. כאילו כמה שפחות חשיבה מורכבת. למה, כששואלים אותי למה כדאי לך לעצור? מה אני אומרת לעצמי? מה אני מסבירה? אז כבר כותבים לך, כדאי לי לעצור כדי לאמן את המוח, לרסן את התגובות האימפולסיביות, להגביר תשומת לב ומיקוד. היי טל, לחשב מסלול מחדש, כי התגובות האוטומטיות שלנו לא בהכרח הדרך היחידה להתמודד, ליהנות מהרגע. אני מתקשה במשימות שוטפות, גם לומדת ולא מספיקה להגיש עבודות בזמן. כדי להתאסף עם המחשבות, אני אוהבת את זה. זה מרגיע ומכוון, כדי להישאר ממוקדת במה שאני עושה, להגביר אפקטיביות, כדי לשחרר את הכתפיים, כדי לחשוב להשתמש בכלים שיש לי, לאסוף את עצמי, כי זה לא מזרז כלום, לא לעצור. דווקא לעצור עוזר לי להתפקס. בכל פעם שאני מצליחה לעצור, אני מרוצה מזה בדיעבד. התגובה שלי כמעט תמיד נכונה יותר אם עצרתי. הזדמנות להתבונן פנימה. נהדר. רגע, יש לי עוד. להבין, להתבונן, להקשיב לעצמי, לדייק את ההתנהלות שלנו ולהיות יותר אפקטיבית, כדי להיות בטוחה יותר במה שאני עושה, פחות כיבוי שריפות. יש פה חבורה רצינית. לשחרר, הכי נכון לי כדי להתקדם טוב יותר.
תודה רבה. אוקיי. שאלה השלישית היא כבר לא שאלה לתשובה, היא שאלת התבוננות. וחלק מכם כבר התייחס לזה בשתי השאלות הקודמות, אבל למה לטפח יכולת עצירה שמתחברת בעצם לעניין של ניהול משאב תשומת הלב, יכולה לתמוך באיכות החיים שלי. אתם התייחסתם חלקכם לזה כבר באופן ספונטני מהשאלות האחרות. אז לזה אני מבקשת שנכוון, אוקיי? איריס, אם את יכולה להעביר בטח. שקופית בבקשה. אוקיי. אז דווקא במדיטציה בא לי העניין של למה כדאי לעצור כראשי תיבות, ואני רוצה לשתף אתכם בזה ואנחנו ניגע בזה קצת, זה גם להבנתי יכול להיות ממש כלי עבודה. כשאני שואלת למה כדאי לי לעצור, אני אומרת העצירה, ופה אתם רואים בוורוד את הראשי תיבות, העצירה יכולה לחבר אותי לערכים שלי, שזה העין של העצור, לצדיק של העצור, שזה הצרכים שלי, לבב החיבור, שתכף נדבר על זה כי זה טיפה יותר מסובך, והריש זה הרצון, זה הרצייה, זה הרוח. אז בעצם כשאני עוצרת, אני רוצה לתת לעצמי הזדמנות. הנה, כשאני עוצרת אני רוצה לתת לעצמי הזדמנות להתחבר לערכים שלי, לזהות את הצרכים שלי, לזהות רצון, וכשאני מדברת על וו החיבור, זה ככה בהשראת ACT, Acceptance Commitment Therapy, כשאני מדברת על וו החיבור, אני בעצם שואלת מה מחבר אותי, מה מקרב אותי, איזה פעולה, איזה אי פעולה מקרבת אותי לערכים או לצרכים שלי, מה מרחיק אותי. ובואו ניקח דוגמה וננסה להבין את זה ביחד. שומעים בלי סוף, ואני גם זוכרת את זה מעצמי, אפילו שזה היה מזמן. איך אמהות, הורים רוצים שזמן השכבה ייראה אחרת מאיך שהוא נראה. מכירים את התמונה הזאת, את התופעה הזאת? מי שרוצה התארגנות בוקר, גם מוזמנת להתייחס להתארגנות בוקר. עייפות, בלגן, רק שילכו לישון כבר, כן? לפחות בחלק מהמקרים, אם לא ברוב המקרים. אני בודקת רגע, אני עוצרת רגע, ואני שואלת את עצמי, כאימא, איזה ערך הייתי רוצה שיבוא לידי ביטוי באיך שנראית שעת ההשכבה אצלנו בבית. למה יש פה עכשיו כולם? ודוגמה לערך יכולה להיות שותפות, דוגמה לערך יכולה להיות דיאלוג, דוגמה לערך יכולה להיות רוגע, שייכות, ביטחון, כן? איפה אני ואיפה זה כשאני עייפה אחרי יום עבודה, ילדים רוצים עכשיו עוד פעם לישון, עוד פעם לשתות, עוד פעם לאכול, כן? אין, הגישה לערכים במצבים שהם מצבי יומיום מאתגרים היא לא פשוטה בכלל. לגבי צרכים, נגיד לצורך העניין אותה שעת השכבה, אני מאוד עייפה. הראש שלי מפוצץ מאיזה דברים שקרו בעבודה היום. יש המון דברים שאני עוד צריכה להכין אחרי שהילדים ילכו לישון. איזה צרכים אני מזהה שהם הצרכים שלי, והאם אני יכולה לתת איזשהו מענה לצרכים שלי כדי לתמוך בערכים שחשובים לי. וו החיבור מתייחסת כבר ממש לפעולות או לאי פעולות. למשל, אם אני יודעת ששעת ההשכבה מתקרבת, ואני לוקחת בייביסיטר שתהיה בבית לשעה, אני יודעת שזה לא כל כך פשוט, אני רק רוצה להדגים את הרעיון. אני לוקחת בייביסיטר שתהיה בבית לשעה, ובין 5 ל-6, אני לוקחת לי איזה הליכה בחוץ. אז עשיתי פעולה שמקרבת אותי לערכים ולצרכים שלי. אם אני אומרת לעצמי, יאללה, נו, תדריש, מה את מתפנקת? למה את ככה? מה את חושבת? את לא האמא הראשונה, את לא האמא האחרונה.
קדימה, לכי על זה. אני עלולה למצוא את עצמי במצב שהצרכים שלי מעיבים על הערכים שלי, ועוד ערב נראה אחרת מאיך שרציתי שהוא ייראה. מבחינת רצון, רצייה, רוח, אני ברשותכם אשאיר את זה לכם, לחשוב על, אני עכשיו ככה חוקרת את נושא הרצון יותר לעומק בעצמי, אז, אז תראו לאן זה לוקח אתכם. אבל הרעיון הכללי הוא בעצם שכשאני עוצרת, אני נותנת אפשרות למשהו שמזין אותי, למשהו שמניע אותי, לפעול, לבוא לידי ביטוי. אני רוצה לציין כאן שלקח לי זמן לדייק את ההבדל בין ערכים וצרכים בהבנה שלי, ואני רק אזרוק כאן כאיזה דוגמה או מטאפורה, שהייתי מתייחסת לערכים כמו כוכב צפון, כמו מגדלור, וצרכים לצורך העניין זה הספינה. אוקיי? מקווה שזה ברור, אם יהיו על זה שאלות נרחיב על זה בהמשך. אוקיי, איריס. אז עכשיו יש לי פה איזושהי אמירה שהיא לגמרי אמירה שלי, ואני רוצה להציג לכם אותה ותבדקו. מה שאני רוצה להציע כאן זה שאנשים שמתקתקים לפעמים עלולים להיות במצב שהם פחות עוצרים לבדוק מה הערכים שלהם. ואנחנו מאותגרי הקשב והתפקודים הניהוליים מבינים שכדי לתמוך בחיים של רווחה וכדי לממש יכולות, אנחנו חייבים ללמוד להאט ולעצור. זאת אומרת, כל מי שיש לו איזשהו ידע ואיזושהי מודעות לאתגרי הקשב שלו, בעצם מבין שהשהיית תגובה או עצירה הם משהו שחייבים ללמוד איך לעשות. ואנחנו יכולים למנף את זה, כמו שקראתי ככה למפגש היום בהקשר של התפתחות אישית, אנחנו יכולים למנף את העצירה הזאת לערכים, צרכים, מה מקרב אותי, מה מרחיק אותי, מה קשור לרצון שלי, מה קשור לרוח. אז זה משהו שאני רואה בקליניקה הרבה, והרבה אנשים אומרים בעצם כל בן אדם צריך ללמוד לעצור, כל בן אדם צריך לתרגל מיינדפולנס, לכל בן אדם כדאי לעשות קוגפן. ואני חושבת שבעצם מה שאנחנו אומרים כאן, בין השאר, זה אנחנו מזהים את הכוח של עצירה וחיבור לערכים, צרכים ורצון. אוקיי. מי שמכירה את הקוגפן, ואני רואה פה שיש לא מעט שמכירות, קוגפן ומיינדפולנס נפגשים מאוד חזק בהקשר של מודעות בזמן אמת. קוגפן כשיטת טיפול תומכת הרבה מאוד במודעות למי אני, מה אני צריכה, מה חשוב לי, דרך ניתוח אירועים שקרו, או פר למי שמכיר, אבל מי שלא מכיר זה לא משנה, זה מה שזה עושה, ניתוח מה שהיה. בקוגפן מדברים על מודעות בזמן אמת, מנסים לקרב את המודעות אל זמן אמת, ולהשתמש גם במודעות של מה שהיה, הבנה של מה שהיה, וגם מודעות בזמן אמת, להשתמש בה כדי לייצר מודעות מנבאת. זאת אומרת, מה יכול להיות כשאני ארצה להשכיב את הילדים ולא ישנתי טוב בלילה, או חזרתי מיום עבודה מאתגר. או מה יכול להיות אם אני מחכה לדקה ה-90 כשאני צריכה להגיש איזושהי מטלה כתובה. מיינדפולנס, מכיוון שהוא ממש אימון מוחי למודעות בזמן אמת, יכול לאפשר לנו להגיע ישר אל מערכת העצבים המרכזית, ולייצר מצב שבו אנחנו משתמשים בפלסטיות המוחית, באפשרות של המוח להשתנות, כדי להביא את המודעות, את תשומת הלב, יותר ויותר לכאן ועכשיו. איריס, בבקשה. ומה שהמיינדפולנס מלמד אותנו לעשות, זה לשים לב לתחושות גוף, לנשימה, להביא מודעות לפעולה אוטומטית, זאת אומרת, כשאני פותחת את הדלת, כשאני מכניסה את המפתח למנעול, אם אני לרגע שמה לב מה אני עושה,
או אם אני רגע לפני הביס שמה לב לזה שאני הולכת לתת ביס, גם בנות שאני יודעת שיש מברכות לפני האוכל, הרבה פעמים כבר גם הברכה לפני האוכל נהיית אוטומטית. האם אני יכולה לעצור רגע, להביא לשם איזשהו ערך של משהו שחשוב לי, ודרך זה אני בונה מודעות בזמן אמת. עכשיו, הגוף שלנו, חשוב לזכור, שהגוף שלנו בשונה מהמחשבות שלנו, וגם בשונה מהרגשות שלנו באיזשהו אופן, תמיד נמצא בעכשיו. אז אם אני לומדת להקשיב לגוף שלי, בין אם זה תחושות גוף, בין אם זה נשימה, בין אם זה לשים לב לפעולה אוטומטית, אני בעצם מייצרת עוגן בזמן אמת. אוקיי? אז כשאנחנו מדברים על מיינדפולנס, אנחנו מדברים על 4 מרכיבים חשובים. יש לנו את המרכיב של תשומת הלב, זה הבסיס בעצם של מיינדפולנס, כמו שג'ון קבט-זין מגדיר אותה. יש לנו את תשומת לב, שזה הדבר הראשון, זה המשאב שאנחנו עובדים איתו. אנחנו שמים לב באופן מכוון, זאת אומרת, אני עכשיו שמה לב למה שאומר מי שנמצא מולי באופן מכוון, אני מכוונת לשים לב לזה. לכאן ועכשיו, זאת אומרת, הכוונה שלי היא למה שעכשיו יוצא לו מהפה, ובהסכמה ליש או ללא שיפוטיות, אפשר לתרגם את זה בשתי צורות, שמה שבעצם אני אומרת כאן, זה שאני מוכנה להיות עם מה שאני פוגשת. ככה זה עכשיו. אם אני יושבת מול מישהו ואני שמה לב באופן מכוון למה שהוא אומר, ואני מזהה שחלק ממה שקורה עכשיו זה שאני נורא רוצה להגיד משהו, ואני לא מצליחה לשתוק, האם אני יכולה לשים לב לזה? בלי שיפוטיות, פשוט כתיאור מצב. אז אני חושבת שרובכן מכירות את זה, אבל זה היה חשוב ככה שנוודא שאנחנו על אותו עמוד. וברשותכם, אני רוצה להזמין אתכם לתרגל יחד איתי, ואנחנו נתרגל תרגול של כ5-6 דקות. ולפני שנתרגל את התרגול מיינדפולנס שאני אנחה, אני מזמינה אתכם לרגע לשים לב, כשאני אומרת בואו נתרגל, מה זה עושה? איזה כיף, אוף, אני ארדם. מה התגובה הראשונית שלכם כשאני מציעה שנתרגל ביחד? לא צריך להגיד, רק לשים לב. אוקיי, אז התרגול שאנחנו נעשה, חשוב לי להזכיר שאנחנו, כמו שאמרתי קודם, אנחנו בעצם מתייחסים, רגע, בעצם עכשיו, איריס, אפשר עכשיו לרגע לסגור את המצגת, בבקשה. אחר כך נמשיך. מה שאנחנו נעשה, זה נזכר שבעצם אנחנו מתרגלים, לא בשביל להירגע. הרבה אנשים מתיישבים לתרגל כי הם רוצים להירגע, כי הם רוצים לנוח, זו מטרה נהדרת. אבל לא בשביל זה אנחנו מתרגלים כשאנחנו מתרגלים מיינדפולנס. כשאנחנו מתרגלים מיינדפולנס, אנחנו מתרגלים כדי להתאמן באפשרות להיות נוכחים בזמן אמת, מודעות אונליין. והמודעות אונליין הזאת יכולה להיות לא תמיד נעימה. זאת אומרת, יכול להיות שאני יושבת לתרגל, ומה שעולה לי זה כל הרשימת מכולת. מה שעולה לי זה כל הדברים שלא הספקתי. מה שעולה לי זה כל מי שעצבן אותי במשך היום. אני אשתדל שוב ושוב לחזור אל העוגן שבחרתי, אבל אני לא אתאמץ מדי, ובעיקר אני אשים לב לא לשפוט את נדידות התודעה שלי כי הן מאוד טבעיות. זאת אומרת, זה ממש חדר כושר. זה לא כיף תמיד, או בהכרח. וזאת הסכמה אני חושבת שהיא חשובה. הרבה מאיתנו עושים הרבה דברים כדי לא להיות בזמן אמת, לא רק בתרגול. אז בתרגול אנחנו בוחרים איזשהו עוגן בגוף, כי אמרנו שהגוף תמיד נמצא בעכשיו, ואנחנו חוזרים אל העוגן הזה שוב ושוב, כל פעם שאנחנו מזהים שהתודעה שלנו נדדה.
מה שאני יציע, אנחנו נעשה כמה תחנות. כשנגיע לתחנה של הנשימה, מי שמרגישה שהתודעה שלה מאוד נודדת, להרבה כיוונים, יכולה להיעזר בספירה של נשימות ובלחיצה של אצבע על אצבע או על היד, כן? כל פעם שאני שואפת ונושפת, אני סופרת אחד ועושה קווץ'. אני בעצם עוזרת למוח שלי להתחבר מעוד כמה ערוצים כדי להיות נוכחת בו כאן ועכשיו, ובמידת האפשר בלי שיפוטיות. אז בואו נתחיל, תתיישבו לכם נוח. רגע, סיגל, מישהי פה שואלת לפני שמתחילים, כן. אה, היא שואלת, מה לגבי תרגול כשהגוף כואב וחולה כרוני, זה כמו כלא? נכון, נכון. אמ, מה את מציעה? אז אני אגיד ככה, יש הרבה מאוד עבודת תרגול, הרבה מאוד עבודה מיינדפולית שנעשית כדי להתמודד עם כאב. גם כאב כרוני, גם טראומה, זה לא זמן לתרגל מיינדפולנס בקבוצה. אוקיי. אמ, אני חושבת שזה נושא שאנחנו יכולים לדבר עליו בחלק של השאלות, אבל כרגע בתרגול, רק מי שזה נוח לה, רק מי שמרגישה שהיא יכולה לפגוש את עצמה, להכיל את עצמה, אמ, לזה נועד משהו כל כך זומי ולא אישי ושאין בו היכרות. תודה על השאלה, זו שאלה חשובה. כן, תודה לך. אז בואו נשב נוח. ונראה אם אנחנו יכולות בעצם הישיבה שלנו לשקף איזושהי כוונה. האם אני רוצה להיות בתשומת לב, באופן מכוון, וכאן ועכשיו, ללא שיפוטיות? זה אומר שאני באיזשהו אופן אהיה זקופה. אני אתן למנח הגוף שלי לשקף את הכוונה התודעתית שלי. ואני אשים לב לאזור שבו הגב נשען. איפה מתחילה ההישענות, איפה מתחילה התמיכה, אזור גב תחתון, מרכז הגב, עד איפה הגב שלי נתמך, ממש כתחושה גופנית. מה תומך באזור הימני של האגן? כמה שטח שם נתמך? כמה כובד של הגוף פוגש את המשטח? ואותו דבר בצד שמאל. חלק של אגן שפוגש משטח, ומאפשר למשטח לשאת אותו. אני יכולה להיות כבדה, אני יכול להיות כבד. מה תומך בכף רגל ימין? מה תומך בכף רגל שמאל? איזה אזור ביד ימין נשען, נוגע במשהו שנותן לו מנוחה? חלק גוף, כיסא, שולחן. איזה חלק גוף ביד שמאל מאפשר תמיכה של הזרוע השמאלית. האם התמיכה שאני זוכה לה בידיים מאפשרת לכתפיים להתמסר לכוח הכובד? לא צריך להחזיק שום דבר. אז מרכז הגוף שלי בזקיפות נוחה, הגפיים נשענות, הגב נשען, ואני מאפשרת לעצמי נשימה
שאני רוצה ללוות אותה כמו שהיא עכשיו. לשים לב כשהאוויר נכנס, כשהאוויר יוצא. איפה בגוף אני מרגישה את הכניסה ואת היציאה של האוויר? אולי בנחיריים, אולי בגרון, או בחזה, או בבטן, כל אחד ואחד. והקשבה, איזה אזור בגוף מגיב לכניסה וליציאה של האוויר, ושם אני יכולה להתאגן. זה יהיה העוגן שלי. זה איפה שאני עכשיו. באופן מכוון. ובמידת האפשר ללא שיפוטיות, כי היכולת להישאר בעוגן היא חמקנית מאוד לכולנו. ברגע שאני מזהה שהתודעה שלי נדדה למשהו אחר, לא משנה בכלל לאן, עצם הזיהוי הוא רגע של בחירה. והזמנה היא לבחור לחזור לעוגן, אל הנשימה. זאת התנועה, זה האימון המוחי. לזהות איפה התודעה שלי כרגע ולהזמין אותה, במידת האפשר ללא שיפוטיות, לחזור אל העוגן. אפשר גם לספור נשימות אם זה תומך, או לעשות לחיצות קלות עם כל שאיפה ונשיפה. תראו מה עובד לכם. כאן הדיבור הפנימי, שיהיה הכי מיטיב שאפשר כרגע. אולי רך, אולי עוטף, אולי מכבד, אולי ענייני, אולי תכליתי. תראו איזה טון דיבור פנימי משרת אתכם כרגע. כשאני מזהה נדידה וחוזרת אל העוגן. ורגע לפני שאנחנו מסיימים, אפשר לסמן משהו ששמתי לב אליו. זה יכול להיות דבר מאוד קטן גם, איזושהי תחושת גוף, איזושהי מחשבה, איזשהו רגש. משהו שזיהיתי. ומי שזה מתאים לה, מי שזה מתאים לו, יכולים גם לנצל את הרגע הזה שבו העיניים עצומות ואני מחוברת פנימה. לבדוק במה הייתי רוצה לברך את עצמי עכשיו. מה שעולה כרגע. ואולי יש איזו ברכה שהייתי רוצה להעביר למעגלים יותר רחבים, וגם אפשרות כרגע. ואני מסיימת את התרגול באיזשהו מגע שנעים לגוף שלי עכשיו. זה יכול להיות עיסוי של הזרועות, זה יכול להיות שפשוף כפות ידיים, במגע מיטיב לפנים, לעיניים. מסמנת לגוף שהתרגול נגמר, ואנחנו חוזרות למליאה.
מי שזה מתאים לה, זה זמן מצוין, אנחנו ניקח דקה, פשוט לכתוב לעצמכם משהו. משהו שזיהיתם, משהו שיש לו ערך עבורכם. הכתיבה נותנת תוקף, אוספת. רגע של זיהוי הוא רגע של בחירה. זה משפט חזק, נכון? אני אוקיי. אתן לכם משפט משלי, שאני סליחה, קוראת לו, איריס, אני אומרת, יש פה מישהי שכתבה רגע של את זיהוי, אומרת ואיכשהו, אני לא שומעת אותך. אני אומרת, אתם יש פה שומעות את רגע, איריס? שומעים אתם אותה. שומעות אותי? שומעים כן. אותה. כן. רגע של זיהוי הוא רגע של בחירה, משפט חזק. איריס, אני לא היה, שומעת אותך. וואו, אבל אתם שומעות אותי, נכון? למה את לא שומעת אותי? מוזר. אני שומעת אותך מקוטע. זה אז כנראה זה אצלי. האינטרנט שלך כנראה. כן, שומעים אותך מצוין. אוקיי, אז מקווה אני ששומעים רוצה אותי לתת לכם, מצוין. אותי אתם שומעות? כן, שומעות מצוין. אז איריס, תגמרי להגיד מה שרצית ותקחי בחשבון שלא שמעתי אותך. אוקיי, אז אני רוצה לומר שאני רוצה לתת לכם מתנה שאני קיבלתי ממישהי שאני עושה תנועה אצלה, והיא אומרת, בלי שיפוט ובלי ביקורת. זה שני דברים, אנחנו כל תנועה שלנו, כל דבר שאנחנו עושות, בלי שיפוט ובלי ביקורת. זו מתנה שכשקיבלתי אותה, פתאום נהיה יותר קל עם הכל. אז מישהי כתבה, היה מקסים, פעם ראשונה שבאמת הייתי בתרגול כזה כל כולי, ואכן חוויתי קצת דופק מהיר, סוג של חבל על הזמן, למה אני עושה את זה? ופשוט נוצר לי איזה דיאלוג פנימי. אני מרגישה קצת תחושת שחרור מהלחץ המתמיד של המשימות שמחכות לי. יש לי שאלה שהייתם רוצות שנעשה כאלה מפגשים אחת לכמה זמן, כאילו של שחרור כזה, ביחד, כקהילה? אוקיי, אוקיי. אוקיי, אז יכול להיות שמה שאנחנו נעשה, ואני אומרת את זה פה, זה שאנחנו, אוקיי, הבנתי. אז יכול להיות שמה שאנחנו נעשה, זה שאנחנו נעשה את זה בקהילה שלנו. לא, איריס, סיימת? כל סיימת? כך הרבה קנים, את לא שומעת אותי. מוזר. אוקיי, אני אוקיי, עצרתי אותך באמצע? תסמני לי עם הידיים. הכל טוב, הכל טוב. בסדר? אוקיי. אז בעצם, אם אנחנו רוצים לחבר את התרגול לכל מה שדיברנו עליו עד עכשיו, אחת התמונות שאני חושבת שיכולות להיות, לי עובדת יפה, זה תמונה של רב חובל. אה, האם אני רוצה להיות רב חובל שמנווט באופן כזה שמאפשר לי להימנע מסערות בים, וזה המדד היחידי שלי לאיפה אני שטה? האם אני רוצה להיות רב חובל שמנווט לפי כוכב צפון? האם אני רוצה להיות רב חובל שמנווט לפי כוכב צפון, אבל שהוא רואה איזה אי יפה בדרך והוא עוצר בו לרגע? אה, יש לי יעד ברור. איך אני מתנהלת עם היעד הברור הזה, גם כבן אדם שמאותגר ניהולית, גם כבן אדם שרוצה להיות רב חובל ולנהל את הספינה שלו כך או אחרת. ואני חושבת שהתרגול יכול להיות דרך מאוד טובה ופשוטה לראות את האפשרות הזאת, לעצום עיניים, אני עוצמת עיניים, אני עושה סיבוב פרסה פנימה, אני מסמנת למוח שלי שבעצם עכשיו חוזרים הביתה, ואיך אני רוצה לנהל את התנועה הפנימית ממה שמשתנה כל הזמן אל מה שקבוע, מהדברים שמושכים אותי לכל מיני עניינים, ולמה שקבוע שלצורך ענייננו בשיחה שלנו זה הערך, הדבר שחשוב לי, או הצורך שאם אני אממש אותו, אני אוכל להביא לידי ביטוי את הערך. אנחנו יכולים לעבור תקופות מאוד ארוכות בלי קשר עם מה שחשוב לנו. וההכרח שלנו לעצור בעצם מזמין אותנו גם ללמוד איך לעצור, בין אם זה דרך מודעות
וידע, כל מה שקשור בתפקודים ניהוליים, בין אם זה האימון המוחי שאנחנו עושים דרך המיינדפולנס, ובטח שיש עוד הרבה שיטות אחרות. אבל עצם האפשרות לעצור היא העניין שבעצם מזמין אותנו לאיכות חיים דרך חיבור למה שחשוב. מה שאני רוצה להציע לכם ברוח הקוגפן, זה שכל אחת תבחר לעצמה דבר אחד, צעד אחד קטן, שהיא רוצה לעשות בהמשך למפגש שלנו הערב, והוא בשבילה הזדמנות או דרך להתחבר למשהו שחשוב לה. זה יכול להיות, אני רוצה לשים לב כשאני מכניסה את המפתח בדלת, לאיזה זכות שיש לי בית. זה יכול להיות ברמה הכי, כן? קמה בבוקר, יורדת מהמיטה, וואלה, אני עומדת על הרגליים, איך זה מרגיש לפגוש את הרגליים. שלוק ראשון מקפה. עצירה באוטו רגע לפני שאני נכנסת הביתה, מה חשוב לי, וכן הלאה. תראו אם אתם יכולות לתרגם ממש לפעולה אחת קטנה. זה יהיה טוב אם תכתבו את זה בצ'אט, כי אז אנחנו כולנו נוכל לקבל מזה השראה. וגם מי שכותבת, ואני אומרת לכם את זה מניסיון, מי שכותבת או מתבטאת בקבוצה, יש משהו בכוח של הקבוצה שעוזר לה לממש את זה. אז תיקחו 2 דקות, אני בינתיים אביא גם אוזניות כך שאני אוכל לשמוע את איריס אולי, ונמשיך משם. קוקפן זה שיטת טיפול שפותחה באוניברסיטה העברית, בחוג לריפוי בעיסוק. יש איזה מספיק מפגשים, אנחנו לא ניכנס לזה עכשיו, אבל כן, קוקפן זה משהו שבהחלט הוכח כשיטה שעוזרת לאנשים עם הפרעת קשב. אבל יש מפגשים ממש טובים שדיברו על השיטה, תכף מיכל תשים לכם את זה פה, כמו למשל דוקטור רותי טראוב, היו פה מספיק קוקפניסטיות. ביקשו שתחזרי על המשימה. אני חוזרת על המשימה, עכשיו גם שמעתי אותך איריס, זה באמת נפלאות הטכנולוגיה. אני חוזרת על המשימה. שמענו היום, דיברנו בעצם על עצור, כן? על ערכים, על צרכים, על מה מקרב אותי לערכים שלי, מה מרחיק אותי מהערכים שלי. אותו דבר לגבי רצון. דיברנו על איך אפשר להתחבר לערכים, לעצירה, גם דרך מודעות, גם דרך ידע על הפרופיל הפיזיולוגי שלי, וגם דרך אימון מוחי, שזה מה שעשינו בתרגול של המיינדפולנס. משהו קטן שהוא פעולה שאני רוצה לקחת על עצמי כדי לממש, כדי להתקרב לאיזשהו ערך שחשוב לי. מקווה שזה יותר ברור. כן. מישהו שואל אם היית מטפלת בקוקפן. מישהו שואל האם מה? האם את מטפלת בקוקפן? כן? הנה, יש פה מישהי אפרת. אני רוצה להקשיב למשך דקה, כשאני קמה בבוקר לקצב הנשימה שלי, ולהודות על כך שאני יכולה לנשום בלי קוצר נשימה. נהדר. אני, בהצלחה. שואל, אני ממש שולחת לך את זה. הנה, מיכל שמה בקשר לקוקפן. סליחה, אני הנחתי שכולם יודעות מה זה, אז לא... הכל בסדר, הנה, גם יש לנו פה בדיוק הרצאות נוספות. אנחנו דיברנו כל כך הרבה על קוקפן. יש עוד מישהו שרוצה לשתף אותנו? רוצה? כשבעלי חוזר בערב לעצור שנייה ולהודות על הבית המשותף. וואלה. האמת שבתקופה כזאת, הנה גם לך אני שולחת אהבה. להיות במודעות, להימנע מלמצוא יתרונות במרכאות, לדעת לקבל. אוקיי, אז זו דוגמה טובה שאני אעצור אותך רגע, איריס. זו דוגמה טובה לכוכב צפון. זה לא משימה קטנה לשבוע. משימה קטנה לשבוע זה לבחור איזה מישהו שמגרד לך את הסעיף, שכשאת רק רואה אותו, את מתחילה לשפוך בתוכך את כל הביקורת האפשרית, ולהגיד, כשאני פוגשת את הבן אדם הזה, אני רגע שמה לב לנשימה, אני אפילו לא מצפה מעצמי לקבל אותו.
אוקיי? זו דוגמה ממש טובה לאיך אנחנו יכולים וצריכים, להבנתי, לבנות את הצעדים הקטנים. אחרת אנחנו נכנסים לשיפוטיות עצמית, ואנחנו באותו לופ. הנה, היא כבר אומרת לקחתי. תוכלי לתת דוגמה לערכים נוספים ואיזו התנהגות או מענה לצרכים ניתן לעשות כדי להתקרב לערכים שלי? אוקיי, אז אני אתן כמה דוגמאות. במקרה יש עימי. הכינותי מראש. הכינותי מראש. אני חושבת שרוב הדור הצעיר כבר לא יודע במה מדובר. אוקיי, אז אם למשל... או הנה, אלישבע כותבת, כשהילד מתקשר בטלפון, להודות ולהעריך. כשאני רואה את ילדיי עם מסכים, אז לקחת נשימה, לספור עד 10 ולראות אם להגיב. נהדר, יופי. אז אני חושבת שזה... לקחת לי רגע לפני הנהיגה בבוקר ולאחל לעצמי יום טוב ונסיעה טובה. אני רוצה לקום בבוקר ולעצור רגע כדי להרגיש את הרגליים לרצפה ולהודות על יכולות של הגוף, וגם לעצור בשלוק הראשון של הקפה, פשוט כדי לתת מקום לתענוג. נהדר. מישהי כותבת, אני אשמח למה התכוונת שאמרת בכוכב צפון אל מול הספינה. בסדר, אז זה כבר יהיה שלב השאלות. בסדר? כן. אז אני רק רוצה שנסגור את השלב הזה, ואנחנו נפתח מיקרופונים פשוט לשאלות. איריס, איך זה עובד? אם יש שאלות, לפני שאני נכנסת לבית של ההורים שלי, לקחת כמה נשימות ולנסות לעצור מחשבות שיפוטיות. יופי, אז אני גם נהדר. לזה רוצה להתייחס, כי אנחנו לא יכולים לעצור מחשבות. זאת אומרת, זה נושא לשיחה בפני עצמה, אבל אי אפשר לעצור מחשבות. אפשר להחליט שעוצרים ליד הדלת, עושים נשימה, מביאים כוונה. הכוונה שלי היא לכבד, הכוונה שלי היא, אבל ביטוי הכוונה הוא הפעולה. אין שום דרך לנהל מחשבות, אפשר לנהל פעולות. לעצור לפני שהולכת להעיר לילדה לעזוב את המסך. יופי. לפני שאנחנו עוברים לשלב של שאלות, שאם מישהו רוצה, והיא לא רוצה לדבר את זה עם מיקרופונים, אה, אז אפשר לכתוב בצ'אט ואני אתווך את זה. אבל לפני זה אני רוצה להזמין אתכם באמת בשבוע הבא, יום שלישי ב9 בערב, עם דוקטור מרים פסקין המדהימה, שהיא פסיכיאטרית ילדים, נוער ומבוגרים, שישבה בוועדה של משרד של הביטוח הלאומי לחוזר החדש לקצבת זכאות. אנחנו נעשה פה מפגש שהמטרה שלו היא להבין מהו החוזר, איך אנחנו מתמודדים איתו, למי מגיע, למי לא כדאי להגיש בכלל, ואיך אנחנו כקהילה יכולים לעזור אחד לשני. אני חייבת לציין כל הדברים האלה נעשים בזכות העלאת המודעות שנעשית, שלכם, שלנו, של כולנו. אני מזמינה אתכם לקהילת ADHD-IL, מיכל פה תשים את הלינק. ככל שאתם תדברו שם, כך יהיה לכם יותר קל. ככל שאתם תספרו אחד לשני ותקבלו עצות, יהיה לכם משמעותית. אחרת לגמרי, אתם לא תהיו לבד. ואם יש כוח בקבוצה, זה הכוח של הקהילות. אז יש קהילה אחת שנקראת ADHD-IL, יש קהילה אחת שהיא אך ורק למורים שנמצאים בתוך משרד החינוך, ורק להם, אז כל מי שהוא לא מורה במשרד החינוך לא נכנס, אבל ADHD-IL היא לכולם. אז בואו נמשיך. סיגל, יש פה כמה שאלות, ואם מישהו רוצה לפתוח מיקרופונים. לפני אפשר לא להאמין למחשבות? אפשר לא להאמין למחשבות, וואו. וואו. אמ, אבל איך מבטאים את השם שלך? זה מישהי שמוכנה לפתוח מיקרופון ולדבר, זה יהיה זהו. קל לנהל את זה כדיאלוג. כי אני אפילו לא יודעת איך לקרוא את השם שלך. היי, קוראים לי היי. סולי, תודה, סולי. כן. וזה לא היה שאלה, את אמרת שאי אפשר לעצור מחשבות, אבל אפשר לא להאמין להן, להבין שהן איזשהו אמ, אמרתי שחוזר בלופ, ויכול להיות שבכלל נלקח מהעבר, מדברים שאנשים אמרו, והכל נכנס בגלל שאין את
היכולת לסנן את כל הגירויים, ואז זה בכלל לא האמת, אז אפשר פשוט להסכים לא להזדהות עם זה, ובאמת, כמו שאמרת, לנהל את הפעולה הבאה שאני בוחרת לעשות, במקום ל... להתבוסס בתוך המחשבות הביקורתיות. כן, לגמרי, אני מסכימה עם כל מילה. כן, זאת אומרת, איך לנהל מחשבות זה אומנות, אפשר ללמוד אותה, אפשר, יש אנשים גם בזה שיותר קל להם, יש אנשים שיותר מאותגרים, אבל גם מיינדפולנס, גם קוגפן מתעסק בזה, גם מיינדפולנס מתעסק בזה, NLP מתעסק בזה הרבה מאוד, CBT מתעסק בזה הרבה מאוד, נכון. יש הרבה דרכים באמת, וזה חשוב להבין, אבל לעצור מחשבות, זה באמת, על זה דיברתי, לזה התייחסתי. טוב. תודה. אה, איריס, יש לי כן, שאלה ממש חשובה. אמרת שיש איזושהי פגישה על החוזר של ביטוח לאומי, ויש לנו... נכון, ביום שלישי הקרוב, כן? איך ב-20, נרשמים כן, כן. לזה? מה? איך נרשמים לזה? אני אה, לא... מיכל, את יכולה לשים את הלינק לשבוע הבא, או שעוד לא פרסמו? לדעתי יפרסמו אותו כבר ביום רביעי הקרוב, אפילו מעולה. מחר בבוקר. אז מחר יום בבוקר, שלישי בבקשה, כבר לשים לי ביומן? הוא פורסם. כן, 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 אני פורסם. נרשמתי אליו, כן, כי זה מופיע איפה שאת, כל הכישורים וכל ההרצאות שיש. כן, יש לי צוות יותר טוב ממה שאפילו אני חושבת. תודה רבה. אני זה פשוט מדהים. אז כן, אז כבר אפשר. אז מיכלי, תשימי את הלינק למה קורה איתנו החודש. וכן, זה יהיה ביום שלישי הקרוב, בתשע בערב, המפגשים הקבועים שלנו. היה לי חשוב פשוט שאנחנו נדע איך להיות מוכנים, כי באמת החוזר התחיל לרוץ ואנשים לא ידעו מה לעשות איתו. יובל, אני רוצה להחמיא לך. אני רוצה להחמיא לך, כי ראיתי שאת סיימת את כל הכביסה, ואת לא השארת אותה על השולחן, אלא לקחת אותה. וואו, איזה כיף. אני רוצה להספיק להתייחס, חוץ מיובל, גם אני, שאפו גם ממני. אני רוצה להתייחס לשאלה שהספקתי לקרוא, בטח יש עוד שאלות שלא ראיתי, אבל הייתה שאלה אחת שקפצה, של אימא של חייל בעזה. וואו. לא ראיתי אותה. אני רוצה להגיד שחוץ מלתת לך חיבוק ולהתפלל יחד איתך, אין לי מה להגיד לך. את, זה לא משהו שיש לי בכלל גישה אליו, מבחינת מה שאימהות עוברות כשהילדים שלהם שם או הבני זוג שלהם שם. אני כן יכולה להגיד בשם אימא של ילד ששם, שהיא אמרה לי, שלה יש את הזכות להגיד לי לא, היא אמרה לי שפשוט כל פעם שעולה לה מחשבה של דאגה, היא מייצרת איזשהו ענן של אור ושולחת לו. אבל זה לא, קטונתי, קטונתי, אני... השם ישמור על כולם. ממש. אני אה, רוצה לומר כשאני קוראת את התגובה הזאת, אה, אני רק רוצה לומר לך שמה שעוזר לי לעבור את התקופה הזאת, ואני פותחת אה, כי באמת קשה, קשה מאוד, אבל עם זאת אני מצליחה לייצר את הכוחות, וזה שאני כל הזמן מדמיינת דברים טובים. אני לא יודעת אם ראיתם, אבל אה, עשו פרסומת, מין סרטון כזה של דווקא הפוך, שנדמיין, זה לא אמיתי, אבל בואו נדמיין את הדברים. אני פרסמתי את זה בעמוד הפייסבוק האישי שלי, אני, אני אשים את זה פה, כי אני חושבת שזה משהו שאנחנו יוצרים את התמונה הזאת, אנחנו בעצם, את התמונה הטובה הזאת, את התמונה, אני מדמיינת את העתיד טוב יותר, אז אני בעצם מין סוג של מחשבה שיוצרת מציאות. אני מאוד מאמינה בזה. אני מתרגלת מיינדפולנס הרבה מאוד שנים, עם נמרוד שיינמן, אני מכירה את השם גם, ו, והמחשבה הזאת שהיא מאוד מאוד חשובה. אני רוצה לומר שאם יש פה מורות בחטיבות ביניים, אז יש לה עמותה, תוכנית שנקראת TLC, Tender Love and Care, שאתן מוזמנות לקחת אותה אליכם לחדר המורים, והיא בדיוק עובדת
היא עושה שילוב של CBT, של מיינדפולנס, אבל הרבה מאוד על הנושא של חשיבה חיובית, הסלע, כל הדברים האלה, ובאמת, באמת, אה, היא מאוד חשובה. אני תכף אראה איך אני עושה את זה, כשאני אשלח לכם את הסרטון הזה, כי הוא סרטון באמת כל כך חשוב, שאני לא יודעת למה לא הרבה אנשים שיתפו אותו, כי הוא באמת משמעותי. אני מיד אראה לכם אותו. אפשר בינתיים להגיד משהו? בטח. שגם רציתי להגיד אח שלי גם בעזה, אז זה לא כמו להיות אימא, אבל אני ממש מבינה, ולפעמים שמישהו אחר אומר שהוא באותה סירה, זה כאילו קצת עוזר לקבל את הסיטואציה. והאמת שהייתה לי שאלה, כי זו פעם ראשונה שאני פה, ולי אישית אין הפרעות קשב וריכוז, אבל כאילו זה פשוט היה נראה לי מעניין, ורציתי לשאול אם זה רלוונטי, כאילו כמו שאמרתם עכשיו למורים בחטיבה נגיד, וזה, אז העמותה כאילו רלוונטית כזה לכל המעוניין, או העמותה, למי שזה. התפקיד של העמותה היא, הוא להעלות ידע ומודעות אצל כולם. כי אנחנו מאמינים שלא מטפלים רק באנשים עצמם, אלא בכל מי שסובב אותם. אז יש קהילה לאנשי חינוך, ואת לא צריכה להיות עם ADHD, ואת מקבלת כלים שיכולים לעזור גם לשאר התלמידים בכיתה. ואת תבואי לפה, ואם תיקחי מפה משהו הכי קטן, זה בשבילך, זה בסדר? ובאמת, באמת, הנושא שקודם כל הפרעת קשב ופעלתנות יתר, כי ריכוז זה ביטוי, זה כמו התארגנות, זה כמו דחיינות ועוד, כי עשינו בזה שינוי מאוד מאוד גדול. ברשותכם שנייה, אני רוצה להראות לכם את הסרטון, ואחר כך אני אחשוב על מיכל, אולי תעזור לי, איך אני בעצם עושה את זה. אז תראו, תודה. זה, זה הסרטון, בבקשה, קודם כל ברוכה הבאה. רגע, אוקיי, זה הסרטון. רגע, אני אעשה לכם את זה עם share screen, עם, רגע, שנייה, אני אעשה שיתוף עם קול. אז זה משהו שמאוד מחזק אותי, ואני רואה את הסרטון הזה כמה פעמים ביום. זה לא אמיתי. אני אשמיע לך הקלטה, היא לא אמיתית. תתני לנו את התחושות שלך תוך כדי. שלום רב, והנה החדשות. עסקת החטופים הגיעה לסיומה. לפני כשעה הגיעו לשטח ישראל כל החטופים החיים. השבים נפגשו בכרם שלום עם בני משפחותיהם, ארונותיהם של החטופים החללים, הועברו כזכור לישראל אמש. במקביל לעסקת החטופים הודיע צה"ל על שחרורם של עשרות אלפי מילואימניקים. ולפני התחזית, מילה אישית. חיכיתי יותר מדי זמן להגיד את המשפט הזה. דובר צה"ל מודיע כי החל מהיום אין למדינת ישראל חטופים ברצועת עזה. ברוך שמו כי טוב אדוני לעולם חסדו ועד דור ודור אמונתו. וואי, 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 וואי. הידיעה הזו היא מה שכל אזרח ואזרחית... האם זה לא מכניס לאשליה? מרגש, מאחל, מתפלל. וזה בדיוק עושה שירות הפוך? לא נשמע את זה בהקלטה רק, נשמע את זה במציאות. אני אשמיע לך הקלטה. וזה משהו שמחזיק אותי. ואני אומרת, באמת, מחשבות חיוביות, לצייר את התמונה שאני חולמת עליה, זה מחזיק אנשים. אני אבל מסכימה איריס, סוגיה. האם אין פה איזושהי מכירת אשליה? כי הרי המציאות היא בדיוק הפוכה. אני ברשותכן, איריס ושלי, אני ברשותכן רוצה להגיד איזשהו משפט שסוגר את החלק שלי בתוך הדבר הזה, כי אני מרגישה שאנחנו אוקיי. לכיוון מאוד חשוב אחר. אני רוצה להגיד שבעצם אם תיקחו מכאן הערב את האפשרות באמת לראות שעצירה, יש בה את הכוח להתחבר למה שחשוב. יש בה את הכוח לבחור, וברשותך איריס, אם את יכולה להעלות את המצגת, יש את המשפט האחרון שממש חשוב לי ככה, את בטח, בטח.
שממש חשוב לי להראות לכן, כי אני חושבת בשבילי זה משפט מאוד עוצמתי. האחרון, השקופית האחרונה, הנה, זאת. אוקיי, אז ויקטור פרנקל, נכון. מי שלא יודע, הוא פסיכיאטר שעבר את אושוויץ, שם הוא נרצחה אשתו שהייתה בהיריון. הוא יצא משם ובכוחות על בלתי נתפסים פיתח שיטת טיפול שנקראת לוגותרפיה, שהיא טיפול דרך חיבור למשמעות. ואחד המשפטים שלו שאני מאוד אוהבת זה שבמרחב שבין הגירוי לתגובה נמצאת החירות. נכון. המרחב הזה שבין הגירוי לתגובה הוא המרחב שעליו אנחנו מדברים כמשהו שאנחנו יכולים להתאמן בו, אנחנו יכולים לייצר אותו. ואז בשביל ויקטור פרנקל במרחב הזה הוא בחר לשים חירות. כל אחת מאיתנו יכולה לשים שם איזשהו ערך על אחר שמדבר אליה, שפותח בשבילה את התחושה של משמעות. ואני חושבת כמו שיש אימהות ואחיות ועוד בני משפחה שעכשיו דואגים ליקרים להם, וכולנו באיזשהו אופן בעניין הזה, לראות איך מישהו שעבר את התופת הצליח גם להביא הרבה טוב וגם לחבר אותנו בדיוק לכוח הזה בין הגירוי לתגובה יהיה זמן, יהיה משהו שיקרה שם, זה לא יהיה גירוי כמו שנותנים, הרופא נותן מכה על הברך והיא קופצת, אלא יש שם מרחב שאפשר לטפח אותו, יש שם מרחב שאפשר לשים לב אליו, שאפשר לייצר אותו, אפשר להעריך אותו, ושם נמצאת, בשביל ויקטור פרנקל החירות, בשביל כל אחת מאיתנו, איזשהו ערך על שאנחנו רוצות שיהיה כוכב הצפון שלנו, שיהיה המגדלור שלנו. ואני מאוד מודה לכם, גם על ההקשבה וגם איריס על האפשרות, ושיהיו בשורות טובות. אמן, אמן. אני רוצה להודות לך, כל מפגש איתך תמיד מאפשר, ואני חושבת לקבל את זה זה מתנה גדולה. זאת אומרת, כשאת מאוד מאפשר לנו להסתכל על החיים שלנו, על מה אנחנו עושים, ההתבוננות זה כלי מאוד מאוד חשוב, ואין ספק שעצירה לאנשים עם הפרעת קשב היא מאוד מאוד משמעותית. אז אני רוצה להודות לך שוב. תודה לכם על כל המילים החמות, זה באמת מחמם את הלב, באמת. זה נותן הרבה כוח להמשיך ולעשות, בכל התחומים שאנחנו עוסקות בהם. סיגל, אני חושבת שאת צריכה לשמוע את זה. תודה סיגל, התחברתי לעצמי, ואפילו שלא היה שם שקט, היה שם חיבור. אז באמת, תודה רבה, ובאמת שנדע ימים טובים מאלה, ונתחבר ונתחבק ונדע רק טוב. ואתם מוזמנים כל הזמן להגיב, תתחילו לדבר בקהילות, אנחנו שם, הקהילות הן בשבילכם, אנחנו רוצים שיהיה לכם שם את המקום השוטף, וימי שלישי, כמובן, אנחנו פה, יום שלישי, 9 בערב, אנחנו פה. לילה טוב לכולם, ולמיכל היקרה שלנו, שנמצאת שם מאחורי הקלעים, תודה על כל הסובלנות והתמיכה. לילה טוב, ביי ביי. לילה טוב, תודה רבה.